ביולי 2013 החלטתי לקחת את המשפחה לטיול מסע שורשים למקום הולדתי ובכל הנתיבות שהייתי לפני ואחרי השואה. אני נולדתי בכפר ששמו ורנצ'נקה. הדשא היה נושא כמעט עד המים. אנשים היו באים, פורסים סמיכות, שוחים, עושים פיקניקים. וזה היה מן הוואי, זה היה נקרא הולכים לשטרנד. 1940, כתוצאה מהסכם ריבנטרופ מולוטוב, הרוסים נותנים אולטימטום לרומנים לצאת, לעזוב את בוקובינה, צפון בוקובינה, ובסרביה תוך 48 שעות. כעבור שנה התהפכו היוצרות. גרמניה תוקפת את ברית המועצות, אותה התקפה שנושאת שמה ברברוסה, התקפת פתע, הרומנים היו בעלי ברית של הגרמנים, והם חוזרים בחזרה לאותם המקומות שהם היו לפני 1940, או אותם, אותן נקודות משטרה, או אותן נקודות ג'נדרמים. אבי נאלץ לקבל משרה ממשלתית, ומקבל משרה שדי גבוהה ומכובדת. הוא נהיה אחראי מחסנים על כל תעשיית הספירט בכל הסביבה, שזו תעשייה המובילה הייתה, של שבעה מפעלים. ובוורנצ'נקה, היות וזה היה כבר עד היום הזה, עם תחנת רכבת די גדולה, קונקטיבית לכיוון גליציה ולכל מיני, שם היו מתאינים ספירט. מתאינים ספירט, שאני אומר, במחליות, אותם המחליות שמובילות דלק, שמובילות סולר או בנזין, בכאלה הגדלים. אז היו מתאינים שם ספירט, זה היה רכבת כזו, הייתה מתאינה מספר ימים, יומיים, שלושה, כבר. ואלה היו ימי חגיגה לאוקראינים המקומיים, כי הם היו גונבים ספירט. הם היו פשוט מטפסים על הקרון, תוקים למעלה לתוך הטנקר דלי, ורצים הביתה עם דלי מלא ספירט 96%. מרוצים. זה הספיק להם לתקופת מה. אבא שלי לא רוצה להסתכסך איתם, רוצה לקיים יחסים טובים, הוא היה פה מסתובב פה על הרציף. עם הגב אליהם, כאילו לא רואה אותם, שהם גונבים.